במרכז, רוחני, נפשי וגם זוגיות. הכל טוב, הכל נפלא, והנה אנחנו פה להוכחה. תודה, מותקה איתנו. עם גרטרוד היה לי מזל עצום. בקיצור, גרטרוד קראוס, שמה המלא. הזמינו אותה לעשות כוריאוגרפיה ל5 הצגות בהבימה, והשתתפתי בכולן. בפרגין, בציפור הכחולה עם חנה רובינה, עשיתי 5 הצגות. רבתי אמרה שאדם שבא לידי ביטוי בשטח אחד, יכול לבוא לידי ביטוי בכל שטח לנסות. ואני באמת מציירת, מפסלת, עושה תכשיטים, רוקדת, שרה במקהלה, רוקדת בריקודי עם, מלמדת את אני ההמשך של גרטרוד קראוס. תודה. בכיף. ביי. תודה רבה.